הרבי כותב היום ביום יום קשר להלל, כשאנחנו היום איזה ראש חודש, הרבי כותב על ההלל, שמגיעים לקטע של הודו להשם, כופלים את הודו להשם על כל אחד מהפסוקים שאנחנו אומרים. זאת אומרת, במילים אחרות, אומרים הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. חז"ל אומר הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, ואנחנו אומרים אחריו הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. אחרי זה כשמגיע יאמר נא ישראל, אז חז"ל אומר יאמר נא ישראל, והקהל גם צריך להגיד הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו ויאמר נא ישראל. צריכים להגיד שני הדברים, גם את הפסוק הודו יאמר נא ישראל וגם הודו להשם כי טוב. אותו דבר ביאמרו נא בית אהרון, ואותו דבר ביאמרו נא יראי השם. אז כל פעם כופלים את הפסוק הודו להשם כי טוב. דבר שני שרבי כותב בקשר להלל, יש בסוף ההלל, אחרי שאנחנו מסיים את ההלל, יש פסוק שאברהם זקן, צבדיה ישמריני וחייני, שאומרים את זה שלוש פעמים. אז הרבי כותב שאומרים את זה, זאת אומרת, יש בהלכה שני דעות, יש כאלה יש נוהגים לומר, אז הרבי קבל בפועל שכן אומרים את זה, זה לא שיש כאלה שנוהגים ויש כאלה שלא נוהגים, אלא אומרים את זה. זה שני הדברים המעניינים שהרבי כותב היום. בהזדמנות נדבר על זה. אבל... זה הדברים שהרבי מתייחס אליהם היום והיום יום. בספר המצוות לומדים היום את המצווה של הקורבנות, עבודת הכהן גדול בקורבנות, שהוא צריך לעשות וידוי ביום כיפור, וגם את המצווה היקוף י"ח, שאם בן אדם אכל בטעות הקדש, אכל משייך לבית המקדש, הוא אכל בטעות, אז הוא צריך לשלם את המחיר של זה, פלוס חמישית, פלוס 20% יותר. זה מה שכתוב, את אשר חטא מן הקודש ישלם את, את חמישיתו, יוסיף עליו. וזה נקרא מעילה, וזה מופיע במסכת מעילה, במסכת תרומות, הפרטים של כל הדברים האלה. בתפילה אנחנו אומרים, אחרי שאנחנו אומרים שהכל הבל, מה אנחנו מוחיינו, כשדיברנו על זה בשורים הקודמים, אז אומרים לבד הנשמה, התורה שהיא עתידה לתת דין וחשבון, לפני כסא כבוד אחד. אז פה צריך תמיד להזכיר את הפירוש של הבעל שם טוב, שאומר, לכאורה יצר כתוב לפני, לתן חשבון ודין. למה כתוב דין וחשבון? כי בעצם מי שקובע איך שיפסקו לך זה אנחנו עצמנו. אז קודם אנחנו עושים את הדין, כאילו אומרים לנו מישהו אחר, ואז מגישים לנו את החשבון שלנו. כי זה הדרך הכי הקלה של לעשות בטוח שאנחנו פוסקים בצורה שאי אפשר להשים אף אחד שאנחנו משוחדים או משהו. שאנחנו אמרנו, פסקנו לעצמנו את הדין, אבל חשבנו על מישהו אחר. אנחנו חושבים שזה ככה, אבל זה באמת לא ככה. זאת אומרת, באמת צריך לדעת, להסתכל, להגיד תמיד, שקוראים בן אדם של טעות, תמיד להגיד לצד חיובי ולא להניש אותו, ואז גם הקדוש ברוך הוא להניש אותנו, ונהיה שמחים וברוכים, ויהיה לנו חודש טוב, וכל טוב. יש פה ארוחה.